הגל השני של הקורונה מכה בכל העולם ומכה גם בנו. התחלואה בישראל עולה, מספר החולים הקשים עולה, לצערי גם מספר המתים. ביומיים האחרונים אנחנו שמענו מהמומחים שאם לא ננקוט צעדים מיידיים וקשים, אנחנו נגיע אל פי התהום. כדי להציל את החיים של אזרחי ישראל, נדרש מאיתנו עכשיו להטיל סגר מלא למשך שבועיים. מיום שישי הקרוב, ועד מוצאי שמחת תורה. אחר כך נמשיך בשבועיים נוספים של סגר, אני מקווה, עם פחות הגבלות, אבל אני אומר מראש, זה תלוי בנתוני התחלואה. ככל שהמצב יאפשר, אנחנו נחזור בהקדם לתוכנית הרמזור ולניהול שגרת קורונה. להוריד את רמת התחלואה והמטרה היא בפירוש להציל חיים רבים בישראל. אבל הדבר הזה גם נדרש לטובת הכלכלה. מי שחושב שאנחנו יכולים לעבוד עם מגפה מתפרצת, עם תמותה ותחלואה עולה ושהדבר הזה לא ישפיע על הכלכלה, הוא טועה. ואם אנחנו צריכים לפעול ולעשות צעדים קשים, עדיף לעשות את זה בחגים, עכשיו, שהכלכלה נמצאת בהילוך נמוך יותר.